יהיה נפלא לבלות כאן את היום. לא, אנחנו צריכים להגיע הביתה. אם יתעכב כאן, לעולם לא נגיע. דובי! אני הולך לשחות. אי אפשר, אנשים יראו אותך. אני אקפוץ פנימה ועצוף לי קצת. אלו שטויות, בוא כבר. מה הבעיה? את אוהבת מים, את כל הזמן מתרחצת. זה שונה. את פוחדת! לא נכון. כן נכון, פחדנית. לידיעתך עדיף לפחד מלטבוע. בוא כבר. תראי, אין להם מי לשחק. דובי! אני רואה מה הבעיה. לכל הילדים יש צעצועים, רק לה לא. ניתן לה להכניס אותנו לבריכה. דובי, תפסיק לקשקש ובוא כבר. די, תרגי, תרגי, אני בא. אבל ממש לא יפה מצדנו להשאיר אותה בלי צעצועים. אני לא מוכנה להתווכח עוד. את בטוחה שזו הדרך? כן. זה לא נראה לי כך. דובי, תפסיק להתווכח! חני! תסתכלי! יש לנו כאן בריכה פרטית! אני רואה. ואני קופץ. או, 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 תראו אותי! דובי! אוי ובוי, זה שמן! חני, תוציאי אותי! זה לא עמוק, אתה יכול לצאת בהליכה. אני תקוע! חני! לא! מה קורה? אני לא יודעת לשחות, אני פוחדת! אני לא יודע מה לעשות! זה מין נוזל צמיג ודביק! עם קרובי ניצנים! אל תעזבי אותי כאן! אני לא... יש לך שם? סירה. עליה לסיפון. מה? עליה כבר. אני לא יכול. אוי, אני לא מצליחה לתפוס אותך, אתה משומן. אז אני אמשוך אותך. לא. אוי, זה כואב. אז אל תטיז. אוי ואבוי, אתה כבד, אנחנו שוקעים. תחתרי במשוטים. תחתור אתה בעצמך. נכון. תראה איך אתה נראה. גם את לא נראית כל כך טוב. אנחנו חייבים להתרחץ. פתאום את לא פוחדת ממים? עוד מילה אחת ואני דוחפת אותך. בוא ננסה שם. אני לא חושבת שיש מישהו כאן. דובי! סליחה, סליחה. לא מוצא חן בעיניי. משהו כאן לא בסדר. נראה מסוכן. לא אכפת לי, חייבים להתרחץ. בוא נעלה לשם. אני אסתובב קצת. אני מתרחצת. יש כאן מים!
את מתעלמת מאיתנו? משתמשת באמבט בלי לבקש רשות? מצטערת, לא ראיתי אתכם. אנחנו די רגילים שמתעלמים מאיתנו. אני והחבר שלי זקוקים לאמבט. כן, אני רואה. זה בסדר? לא, תלכלכו כאן את הכל. אל תתייחסי לגברת ספוג, את יכולה להיכנס למים. ידידי הוותיק ברמזון שואל אם את רוצה קצת קצף באמבט. מאוד. כל כך הרבה זמן לא טבלנו באמבט, אכפת לך אם נצטרף? משהו מאוד מוזר קורה כאן. מעניין מה הם זוממים. דובי! אני בא! זה נפלא! תצטרף! לא יכול! למה? כי את לא לבושה! גם הבגדים שלי מתרחצים! נו, באמת! מה זה? לא! שערה! חתקו את החגורות! אני מקווה שאתם מתכוונים לנקות הכל. חוץ מזה, הגיע הזמן לסגור את הברז. מה את מקשקשת, גברת ספוג מנופח שכמותך? אני לא ספוג כלל וכלל, אני לופה. ואודה לך מאוד אם סוף סוף תזכור את זה יורד ים גס רוח בדמות לי חלוד שכמותך. תראה מה קורה כאן. דומי הברזים. בסדר, בסדר. שים לב למקור שלך. תמשיך לסגור. אני משתדל. זה לא מסתובב. בכל הכובד שלך. אל תערבי את הכובד שלי. הורידו אותי. אמרתי להם לא להתרחץ כאן והם לא שמעו. סליחה. סליחה, זה לא מספיק לי. הברווז בלי ספק נהנה. אוי ואבוי. דובי, עזור לי. איך יוצאים מפה? בלי בעיה. אוי ובוי. מה הוא מתכוון לעשות? להרוס את הבית שלכם. בואי נסתלק מכאן. ברווזון אומר שלופה עדיין בפנים. תוציא אותה. את מתלוצצת. באמת, הרי אני לא יודעת לשחות. לופה! אני כאן. תראו מה עשיתם לבית היפה שלי. הבית הזה עומד לפני הריסה. בוא איתנו. עכשיו הוא הרוס והכל רק בגללך. לופה, את רוצה שנשאיר אותך כאן? דובי, עזור לי. אני לא עוזבת. זה עוד יותר גרוע. הפלגה מוצלחת, נכון? רק חובל? הצלתם אותנו! אפשר לחשוב מה זה כבר משנה? ממילא אין לנו קורת גג? צרת רבים! את יודעת הכל, לאן הולכים עכשיו? תבואו איתנו! באמת? כן, יש לי רעיון. איבא, תתחבא מהר! ברווזון אומר שלום, ואני אומר תודה רבה, חברים. טוב, אל תצפי שאני אודה לך. נהגתם בגסות איומה.
מתקרבת, לובה. הכל בשבילך. אתה לא מצטרף? לא, אין לי חשק לשחות. בואי נלך. השתנית קצת. אני מתחשב, בך! לא אני כאן פוחד ממים. אתה רק פוחד מסבון. אני לא פוחד משום דבר. תיזהר, קום ניצנים. מה? איפה? מה זה צריך להיות? אתה פחדן. לא. פחדן גדול. לא נכון.